השחיין בתמונה משקיע הרבה אנרגיה כדי להתקדם במים. ניתן לראות את הבועות והמערבולות שנוצרות עם כל חתירה ובעיטה. הגורם המגביל ביותר את המהירות במים הוא ההתנגדות או הגרר. גוף ענע במים מהיר יותר ככל שהוא צר וארוך, ולכן כלי שיט כמו סירות מרוץ, יכטות וקייקים מתוכננים להיות צרים וארוכים כדי לצמצם את הגרר. אם השחייה מתישה אתכם, סביר להניח שהסיבה לכך נעוצה בהתנגדות הגדולה של המים ולא בכושר הגופני שלכם. הדרך הראשונה לצמצום הגרר היא לשחות במצב מאוזן, כשרוב הזמן הגוף נמצא על צידו, כשהוא צר וארוך ככל שניתן. השחיינים המהירים ביותר בעולם מנסים להישאר על הצד כמה שיותר זמן בין החתירות. ניתן לראות איך סגנונו של איאן טורפ ארוך וצר. דרך נוספת להיות ארוכים יותר במים היא לשחות בסגנון המכונה Front Quadrant Swimming. היד הפשוטה קדימה חותרת רק לאחר שהיד החוזרת תופסת את מקומה לפני הראש. ניתן לראות זאת בסגנונם של גרנט הקט ואיאן טורפ.